יתברך, אנחנו עושים מבצע קדושים תהיו של החברה הקדושה, חגבי הסלע שמחזירים אלפים בתשובה. נשמות שלי, רוצים לשמח את אבא, רוצים לשמח את השם. בואו נעשה משהו, לכבודו יתברך. לי יש חברה צדקת, שהכל היה אצלה 100%, חוץ מהמראה החיצוני. הייתה מחלקת צדקה, וקוראת מלא תהילים, והולכת לעיוורים, והכל הכל היה דופק, חוץ מהמראה החיצוני שלו. וחיבקתי, נשקתי אותה, אמרתי לה, מה מלא, למען החיילים בגבול? אמר לי, יש לי בן החייל, אלוקים ישמור אותו בקרבית. אמרתי לה, בואי נקבל עלינו, לשים חולצה צנועה. אמר לי, אוקיי, נקבל עלינו לשים ארוך. אמר לי, אוקיי, ובנס, אותו חודש, הבן של היקר היה בנס ליד עזה. יפי הרגיעות בדקה ה-90, הוא ניצא לחיים טובים. אמרתי לה, זה הכיסוי הטוב ששם יותר ארוך, יותר צנוע. הוא חוקר לב, הקדוש ברוך הוא, רואה את האמת. נשמות שלי, טיפה יותר ארוך, לכבודו יתברך, אפילו יומיים בשבוע יותר ארוך ללכת, נגיד, אבא לאיזה לכבודך. אתן יודעות שבת מלך עושה כבוד למלך, צמרמורת נהיה לי. זה עולה עד המלך, והמלך, המלך, בידו החיילים, בידו החולים, ייתן רפואה לכולם, בידו הנפשות, בידו הילדים שעוברים כביש, בידו כל נפש, כל חי, נשמות שלי, בואו נשמח את המלך, ובנות מלך, תזכורנה, השם אוהב אתכם, הגוף שלנו זה קדוש הגוף, שהוא מכוסה לכבוד השם, השם שולח לכל עם ישראל מכסה של הגנה, ומי שיכולה לעשות קורבן, קורבן גדול, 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 קורבן חיים, לעבור מפאה לפחת איזה. בואו ניקח יד ימין מכל הלב לפני הכל, לפני הכל. שמה ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם, ורק לשמוח ולהכין בגדים יפים למשיח צדקנו. אוהבת אתכם מכל הלב. תשמור על עם ישראל, אבא לאוהבים אותך. להתראות, משיח בא, רוקדים לכבוד אבא בשמיים.